אהלן חברים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. מה נגיד לכם, תקופה לא פשוטה, 2022 שנה לא פשוטה. אני חייב להודות שאני ממש מבואס על משהו שהוא לא קשור לשוק ההון, הוא קשור לערוץ שלי. הצפיות נחתכו בצורה מטורפת, אתם בטח לא אשמים בזה. אבל יכול להיות שזה התקופה, יכול להיות שזה המונדיאל, הרבה מתקשים רייטינג עכשיו, אבל בכללי, בחצי שנה האחרונה אני מרגיש שערוץ נפגע בצורה מטורפת. אם בא לכם להמשיך לתמוך בו, אני ממש אשמח אם אתם תוכלו, מעבר ללייק שאתם עושים בדרך כלל, כי אתם הצופים הנאמנים, מי שנכנס לסרטון הזה, אם אתם נהנים מהתוכן, תוכלו אולי לשתף לעוד בן אדם, ככה נוכל לחזור באמת לייצר תוכן בצורה טיפה יותר כיפית. זה ממש חשוב לי, אז אם אתם יכולים לעשות את זה, אני ממש ממש אשמח. בכל מקרה, הערוץ הזה מדבר על השקעות, על השקעות ערך, על השקעות לטווח רחוק. והיום יש איזושהי מניה, מניה לא קטנה, דיברנו עליה גם קצת בסרטונים האחרונים, שאי אפשר להתעלם כרגע מהמחיר שלה, אין מה לעשות, היא נחתכה הרבה. בעצם היא נפלה ביותר מטריליון דולר בשווי שלה, ואני מתלבט, אולי עכשיו זה הזמן באמת לפתוח שם פוזיציה. אני פשוט רוצה לשתף אתכם במחשבות שלי. התוכן לא נועד על מנת לדחוף אתכם לאיזושהי פעולה מסוימת, אלא פשוט להציג לכם את הדברים מהזווית שלי, ואז אתם תוכלו לקבל החלטה אחרי שאתם עושים מחקר נוסף. אז קודם כל, המניה היא אמזון. כבר אמרתי שהמניה נפלה בטריליון דולר בשווי שוק. השווי שוק זה כמובן כמות המניות שיש לחברה כפול המחיר שאתם רואים בשוק, ככה שבגדול המחיר הזה משתנה כל הזמן. ובגלל הנפילות האחרונות של השנה האחרונה, בשלבים מסוימים אמזון נסחרה בלמעלה מ-1.9 טריליון דולר שווי, ועד לא מזמן היא נפלה מתחת ל-900 מיליארד. בשבוע האחרון הגיעו כמה הודעות טובות מהפד, שהודיע על כך שהוא יתחיל לעלות ריבית בצורה יותר מתונה. כנראה שיש נתונים טובים לגבי האינפלציה, ככה שזה טיפה מרגיע את המשקיעים, ובין היתר גם אמזון קצת טיפסה, ככה שזה טוב, אבל עדיין הם רחוקים מהשיא שלהם המון. הדבר נובע כתוצאה בגדול מניות זזות בעקבות התוצאות הכספיות שלהם, במיוחד אם מסתכלים על פרקי זמן ארוכים. אז אצל אמזון המצב הוא באמת מעניין, מדובר על חברה מדהימה, בתור חברה היא חברה באמת טובה, גם המניה בפרק זמן המאוד ארוך היא מניה מעולה, מניה ווינרית, תכף אנחנו נסתכל על הדברים. אז קודם כל מבחינת ההכנסות, ב-2019 ההכנסות של אמזון עמדו על 280.5 מיליארד דולר. תחשבו שהיום, ב-2022, אנחנו כבר בסוף השנה, יש הרבה מאוד חברות טק אחרות שעדיין לא הגיעו למספר הזה ודי רחוקות ממנו מבחינת מחזור ההכנסות שלהן. עכשיו זה לא מספיק, זה 2019, אחרי זה הצמיחה הלכה עוד יותר למעלה, ההכנסות הגיעו ל-386 מיליארד. זה הייתה שנת הסגרים, ככה שזה עשה טוב מאוד לעסק שלהם. והצמיחה המשיכה גם ב-2021 ל-469 מיליארד דולר. אבל אם מסתכלים על ה-TTM, שזה בעצם ה-12 חודשים האחרונים, אז אנחנו מדברים רק על 502 מיליארד דולר. זה בעצם החברה השנייה בגודלה בארצות הברית מבחינת היקף ההכנסות, אחרי וולמרט, ולפי דעתי הם יעברו אותם בשנה-שנתיים הקרובות, אם הדברים ילכו לפי התוכנית. עכשיו, בחינת קצב צמיחה, אפשר לראות פה את הדברים גם בתצוגה של צמיחה באחוזים משנה לשנה, אז הצמיחה הייתה 20%, אחרי זה 37%, אחרי זה 21%, ובשנה האחרונה, בגלל כל המצב שאנחנו רואים, הצמיחה עומדת רק על 3.3%. חברות מתומחרות כבעצם אחד הפקטורים המשמעותיים ביותר בהערכת חברה, הוא פוטנציאל הצמיחה העתידי. כשאנליסטים ומשקיעים מסתכלים על חברה כמו אמזון ורגילים לראות קצב צמיחה של 20-25-30% משנה לשנה, אז הציפיות הן בשמיים, והתמחור בהתאם, בגלל זה המניה גם הגיע קרוב ל-2 טריליון דולר, שווי שוק עד לפני פחות משנה, ועכשיו עם צמיחה כזאת וצפי חלש לגבי העתיד, אז מן הסתם נוצרה איזושהי אכזבה, והמחיר נחתך בהתאם. אנחנו נסתכל עכשיו על הביצועים של המניה לפרקי זמן שונים, אז קודם כל בשנה האחרונה אנחנו יכולים לראות פה את מחיר המניה של אמזון, נופל ב-45% לעומת ה-S&P שנופל ב-11%. ה-S&P גם בגבות ההודעות האחרונות החיוביות יצא מהטריטוריה הדובית בצורה די משכנעת. אני שוב לא מבטיח לכם שהוא לא יחזור לשם כבר בשבוע הבא, כי מי יודע מה יהיה. בגלל זה אנחנו לא מנסים לתזמן את השוק, לצאת, להיכנס, כי אף פעם לא יודעים מה יהיה מחר. יכולה לבוא מחר הודעה מצוינת, והדברים התחילו שוב לחזור להיות טובים. כנראה שזה לא יקרה, אבל שוב הבנתם את הרעיון. אז בפרק זמן של השנה, אמזון מפסידה בגדול למדד המרכזי. כשאתם משקיעים במדד, אתם קונים עוד סקטורים אחרים, כמו אנרגיה, מוצרי צריכה בסיסיים, רפואה, אתם מקבלים בעצם גיוון סוג של מושלם, וחלק מהסקטורים שציינתי הרגע נסחרים במצבים מסוימים בשיא כל הזמנים, ככה שזה ממתן מאוד את הירידות. מצד שני, כשהדברים הם טובים, אז זה גם לא עולה בצורה כזאת חדה.
מה שמעניין שבהסתכלות יותר ארוכה, גם פה אמזון מפסידה למדד. בעצם הנפילות של השנה האחרונה איפסו את התשואה של השלוש שנים האחרונות. אז כל מה שקרה בעצם במהלך משבר ה-COVID-19 התאפס. אם אנחנו מסתכלים אפילו על שלוש שנים, זה מבאס להחזיק חברה כמו אמזון. אמרו לך, תחזיק את אמזון, זה שם בטוח, זה בטוח יעלה. שלוש שנים, תשואה של 5%, גם אין פה איזה שהם דיבידנדים בנוסף, ל-S&P יש קצת, וה-S&P עלה באותה תקופה ב-30%, אבל בראייה מאוד מאוד ארוכה, של buy and hold forever כזה נגיד, 10 שנים, אז אמזון בעלייה של 643%, ה-S&P בעלייה של 187%. בואו נסתכל כמה highlights מתוך הדיווח האחרון של אמזון שהגיע לדעתי בסוף אוקטובר, משהו כזה, ואנחנו נתייחס לכמה פרמטרים שבעצם גררו אותנו למטה, לא למעלה, אין יותר מדי דברים חיוביים להישען עליהם. על הדברים החיוביים אנחנו נדבר ממש בעוד כמה דקות, אחרי שנסיים לדבר על הדברים הכי עדכניים. אז קודם כל לגבי ההכנסות, אמזון מפרקים את ההכנסות שלהם לשלושה סגמנטים. אחד נקרא נורת אמריקה, זה בעצם המחירות שלהם גם באינטרנט וגם מחוץ לאינטרנט בצפון אמריקה. שם יש לנו עלייה של 20% לעומת השנה הקודמת, וזה בעצם העסק הכי גדול של אמזון בחלת היקף ההכנסות. מדובר על $78.8 מיליארד, אוקיי? החלק השני הוא בעצם נקרא International Segment Sales, ופה יש לנו ירידה של 5%, אני לא בטוח, אבל נראה לי זאת הפעם הראשונה שמדווחים על ירידה בעסק הזה, אולי הפעם השנייה בעקבות השנה באמת בעייתית הזאת. אבל שוב, זה עסק לא קטן, $27.7 מיליארד, אותו דבר, גם כן מחירות מחוץ לארצות הברית, אז די טריוויאלי. והעסק החשוב ביותר של אמזון זה AWS, שירותי מחשוב הענן, שצומח ב-27%, ותבינו, 27% יצר אכזבה בשוק, כי אמזון Web Services רגילים לצמוח בקצב של 30% צפונה, וזה או הרבעון הראשון או הרבעון השני שהם בעצם מדווחים שם על איזושהי האטה, אז פשוט הציפייה מהעסק הזה מטורפת. $20.5 מיליארד הכנסות, תעשו את החישוב של כמה הכנסות העסק הזה עושה בצורה שנתית, בקרוב נקבל את המספרים, אבל אם מעריכים את העסק הזה לבד על סמך הביצועים שלו, אני חושב שהוא ההוכחה לכך שכרגע מניית אמזון היא מניה שיכול להיות שהיא זולה, וזה מה שאנחנו בסופו של דבר מחפשים בתור משקי ערך, מחפשים עסק איכותי, אמזון דעתי זה עסק איכותי, במחיר זול. המחיר טיפה יותר קשה לעלות עליו במקרה של אמזון, חברה מאוד מאוד קשה לניתוח. אני רוצה להגיד לכם שכשאני מנתח חברות וכשאני מעביר שיעורים פרטיים, אני משתמש בשירות שנקרא Seeking Alpha. אני רוצה להודות לחבר'ה שנרשמו ל-Seeking Alpha דרך הלינק שלי. Seeking Alpha בעצם נותן שירות מצוין לפי דעתי מבין השירותי פרימיום שקיימים בעולם. לדעתי הוא עונה על כל הצרכים של משקיעי הערך. היתרון הגדול בו שאתם יכולים לחפש כל מניה שעולה על דעתכם, ואתם מקבלים המון המון כתבות. חלק מהכתבות ממש, אתם יודעים את הפוזיציה של מי שניגש לכתבה, כי הוא צריך לדרג אותה, לתת לה איזשהו רייטינג, או strong buy, או buy, או hold, או sell, או strong sell, אז אתם יודעים לאיזה פוזיציה אתם נכנסים, ואתם מקבלים ממש מאמר איכותי מקיף על העסק, על הסיכונים, ובחלק מהמצבים, למי שמכיר אפילו הערכות שווי, DCF'ים, דברים מאוד מאוד מעניינים, אז זה באמת השירות שככה עונה לי על הכל. אם אתם נרשמים דרך הלינק שלי למטה בתיאור, אז אתם בעצם משלמים משהו כמו $10 בחודש על בסיס שנתי. זה באמת סוגר לכם את כל הפינות, אם אתם משקיעים בצורה רצינית ועקבית, ואתם באמת חיים את העולם הזה והוא מעניין אתכם, אז אני ממליץ בחום, וכמובן שזה עוזר לתמוך בערוץ הזה, ותודה רבה לחבר'ה שכבר עשו את זה בחודשים הקודמים. אז שוב, לגבי הביצועים האחרים של אמזון, אז דיברנו על הכנסות, הרווח התפעולי נמצא גם כן במגמת ירידה בכולל, אם אנחנו סוכמים את כל הפעילויות השונות, אז הם עשו בסך הכל רווח תפעולי של $2.5 מיליארד, הרווח התפעולי מצביע יותר על הרווח שמגיע כתוצאה מפעילות הליבה של החברה, ירידה של בערך 50% לעומת השנה הקודמת, שבה הם דיווחו על $4.9 מיליארד, אז העסק הראשון עושה רווח, אבל ממש ממש קטן, של $0.4 מיליארד, מתוך הכנסה של כמעט 80, נשאר להם פחות $0.5 מיליארד, באחוזים זה כמעט אפס, וגם זה נמצא בירידה מן הסתם לעומת השנה הקודמת. העסק הבינלאומי בכלל מפסיד כסף, מפסיד $2.5 מיליארד, לעומת $0.9 מיליארד שהוא הפסיד בשנה הקודמת, ו-AWS זה באמת אחת מנקודות האור של החברה. AWS רושמת רווח תפעולי של $5.4 מיליארד, שזה עלייה לעומת השנה הקודמת, וזה בערך 26% של רווח, שזה מעולה. כן. הנתונים הבאים גם כן לא מסמכים יותר מדי. כל זה בעצם גורר את המניה לאן שהיא נמצאת בו היום. אז הדברים האלה כבר, אתם יודעים, השוק יודע עליהם. אתם בעצם נכנסים לאמזון כשהיא לא בוא נקרא לזה, בתקופה הכי טובה שלה בעולם. בטח לא מה שהיא ראתה
העשור האחרון. אז ה-Operating Cash Flow נפל ב-27%, וה-Free Cash Flow הוא נהיה לא Free Cash Flow, אלא Free Cash Outflow, נקרא לזה ככה בעצם. חברה מפסידה 19.7 מיליארד דולר, אם מסתכלים תכלס על Free Cash Flow, על מזומן, נתון שהוא טיפה יותר איכותי מהנט אינקום, מהרווח, כי Free Cash Flow זה באמת כסף שהחברה יכולה לקחת ולשלם לכם בתור דיבידנד, או לעשות בייבקים, או לצמצם את החובות שלה, או לשמור ליום שחור, או להרחיב את העסק באמצעות רכישות, ככה שזה מעניין. בנוסף, אל תשכחו שאנחנו נמצאים בתקופה של מיתון, גל פיתורים, אז הוא תוקף בין היתר גם את אמזון, שהודיעו רק בחודש האחרון שהם מתכננים לשחרר הביתה 10,000 עובדים, שזה בערך 3% מהחברה. לא המון, אבל עדיין 10,000 אנשים, אז זה ככה מחזק את המיתון, אני מניח. יש עוד חברות שהודיעו על פיתורים פחות או יותר בסדר גודל הזה, כמו פייסבוק, אינטל, לא חסר. גם בארץ אתה מתחיל עם פיתורים בהייטק וגם בעוד תחומים אחרים. קיצור, המצב לא מזהיר, כנראה לא... מי שלחוץ להיכנס עכשיו לשוק, אז אל תדאגו, כנראה לא יחזור על עצמו כזה מהר, בטח אם לא מסתכלים על העסקים האינדיבידואליים שנפלו ב-40, 50, 60 אחוז פלוס, ככה זה קצת זמן. טוב, אז בין היתר כל המצב שאנחנו רואים, מן הסתם, אמזון מוכרת בעיקר מותרות, כשבאים לאמזון אז רוצים לקנות, אני יודע, מוצרי חשמל, בגדים, כל מיני שטויות כאלה. האינפלציה בעצם גורמת למשקי הבית לתעדף את ההוצאות שלהם בצורה אחרת, פחות כסף למותרות, יותר למחיה הבסיסית, הנדלן עולה, המזון, הדלק, הדברים האלה, הרפואה, הבריאות, הדברים האלה באים קודם, ובגלל זה אמזון גם דיווחו על צפי חלש לעונת החגים הקרובה, ושום דבר חדש לא התפרסם. למשל אצל שופיפיי דווקא פרסמו מספרים מעולים מהבלק פריידי, וזה גם הקפיץ את מניית שופיפיי. למי שלא מכיר, שופיפיי זה בעצם אחת מהמתחרות החזקות של אמזון. אז זה לגבי הדברים הרעים, וזה מה שהוביל את המניה לאיפה שהיא היום. אבל אנחנו בתור משקיעי ערך מחפשים את התקופות האפורות, ואפילו הייתי אומר השחורות האלה, כמו 2022, כדי באמת לקנות עסקים מעולים ולהחזיק לטווח הארוך. אמזון מפעילה המון עסקים שונים. בעצם המטרה של אמזון זה לא לעשות כסף, זה פשוט להיכנס לתחומים אחרים ולהרוס את הקיים, מה שנקרא. אם אתם באיזשהו עסק מסוים, תתפללו שאמזון לא תיכנס לשם, כי הם ייכנסו עם כל הכוחות שיש להם, או לא בשביל שהם ירוויחו, אלא בשביל שהאחרים יפסידו. כי אמזון לא הכי טובה בעולם בלהפוך את ההכנסה שלהם לרווח. כמו שאתם רואים, בשנים האחרונות זה מה שהמספרים מספרים לנו. אבל יש כמה דברים מאוד מאוד טובים בעסק של אמזון ששווה לכם להכיר. ואם אתם רוצים לדעת עוד, אז שוב יש לכם את השירותים האלה של Seeking Alpha ועוד סרטונים ולא מעט חומר. אבל אלה הדברים שחשוב לי לדבר עליהם. אז קודם כל, העניין של החיפוש, מנוע החיפוש הכי חזק בעולם הוא גוגל, אבל לא כשמדובר על באמת כוונת רכישה. זה סטטיסטיקות שכבר קיימות הרבה מאוד שנים. כשבן אדם רוצה לקנות משהו, במיוחד בן אדם שהוא גר בארצות הברית, אז המקום שבו הוא יעשה סקר שוק והמקום שבו הוא יבדוק, זה יהיה אמזון, בסבירות יותר גדולה בפשטיים, מגוגל. תחשבו, מנוע החיפוש הכי חזק זה גוגל, אחרי זה יוטיוב שבו אנחנו נמצאים עכשיו, ואז אמזון, מנוע החיפוש, יש ממש כוונת קנייה שם. וזה מוביל אותי לעסק הבא החזק של אמזון, שלא הרבה מכירים, אבל אמזון היא אחת משחקניות הפרסום החזקות ביותר בעולם, וברבעון האחרון, שזה היה בעצם תקופה על הפנים לשוק הפרסום הדיגיטלי באופן כללי, אמזון צמחו ב-25%, שזה מטורף, ורשמו הכנסות של 9 מיליארד דולר. מבחינת היקפים הם הרבה יותר קטנים מגוגל ופייסבוק רק בעסק של הפרסום, בגלל זה הם גם צומחים הרבה יותר מהר, אבל גוגל צמחו נורא לאט, ואם אני לא טועה 6-7%, ופייסבוק בכלל רשמו צמיחה שלילית בתקופה כזאת, ככה שזה באמת מעניין. תחשבו שעסק הפרסום של אמזון הוא שווה ערך, כי בן אדם שמפרסם שם, מה הוא עושה בעצם? הוא רוצה להופיע במנוע חיפוש במקום יותר גבוה, אם הוא מקדם את הנעליים שלו, את השואב אבק שלו, או whatever, והוא יודע שהבן אדם שנמצא בתוך אמזון, יש לו כוונת רכישה מאוד חזקה, הוא יודע שאמזון היא זאת שתספק לו את המוצר בסופו של דבר, הוא יודע שזה אמין, הוא יודע שהתשלום שלו מאובטח. בקיצור, הפרסום שם שווה המון, ככה שאני חושב שזה עסק מטורף, הוא צריך להיות מתומחר לפי מכפילים מאוד גבוהים, לפי איך שאני מבין. בנוסף, אחד הכוחות החזקים ביותר של אמזון, יש להם צבא של למעלה מ-200 מיליון מנויים לתוכנית הפריים שלהם, שזו בעצם תוכנית לאנשים ששווה להם פשוט לעשות אותה, $15 בחודש פחות או יותר, ואז הם מקבלים את המשלוחים בצורה הרבה יותר מהירה, או ממש באותו יום, או מקסימום יום או יומיים לאחר מכן. בהמשך תחשבו, תיכנס אוטונומיה, רכבים אוטונומיים, רחפנים, אז הדברים האלה ירוצו בצורה הרבה יותר מהירה. ומה שטוב באמזון, אחד היתרונות שלהם, שיש להם רשת נורא נורא גדולה. קודם כל, אין מוצר שאתם רוצים שלא נמצא באמזון, ככה שזה אוטומטית הופכת להיות האופציה הראשונה שלכם לחפש משהו, שזה מעולה. ודבר שני, הם בנו רשת לוגיסטית מטורפת. הם השקיעו בזה הרבה מאוד כסף, זה גם גרם להם
להתרחב טיפה יותר מהביקוש, שזו הייתה בעיה בטווח הקצר, ועל זה משקיעים משלמים עכשיו. לא אתם, אם אתם עדיין לא בפנים, אבל אמזון בונה עוד מחסנים, משקיעה בעוד רובוטים, בעוד טכנולוגיה. הביקוש התקרר ככה שבסופו של דבר הם יתרחבו יותר ממה שצריך, אבל מתישהו האי-קומרס יחזור לצמוח, כי יש הרבה היגיון מאחורי העסק הזה, והוא עובד, ואנשים צריכים את זה, זה חוסך זמן, זה חוסך כסף, זה פשוט טוב, וזה קיים, ולא צריך להסביר את זה יותר מדי. ושוב, 200 מיליון לקוחות פריים, שבין היתר מקבלים גם שירותי מוזיקה, גם שירותי סטרימינג, גם שירותי גיימינג, גם שירותים של לנסות למדוד מוצרים או לבדוק אותם לפני שהם משלמים, ומגוון השירותים רק הולך ועולה עם הזמן, ככה שזה מטורף. רוב הלקוחות הם מגיעים מארצות הברית, קרוב ל-150 מיליון לפי הערכות שלי, לפי מה שקראתי, וזה כוח, זה יוצר סטיקיות, זה יוצר נאמנות, ושום חברה אחרת לא יכולה להתחרות ברשת הזאת. שופיפיי מנסה, אבל עדיין זה לא זה, זה מיליארדים, הרשתות לוגיסטיקה האלה. העסק הבא שמן הסתם אי אפשר לעשות סרטון על אמזון בלי לדבר עליו, זה AWS, שכמו שאמרתי, צמח ב-27% בשנה האחרונה, רושם רווח תפעולי של 26%, זה מטורף. באופן כללי, הרבה עסקים עוברים לענן, זו מגמה שכבר קיימת 20 שנה פחות או יותר. אמזון היא השחקנית הכי חזקה בתחום, יותר ממייקרוסופט ויותר מגוגל מבחינת מונחים של שווי שוק. גם מייצרת את כל הרווח התפעולי שלה כמעט, לא כל כמעט, כן, התבלבלתי פה, אבל לא משנה. כמעט כל הרווח התפעולי מגיע מ-AWS, שזה מטורף. השוק הזה באופן, רק אם מסתכלים על השוק הזה של הענן, הוא צפוי לצמוח במספרים דו-ספרתיים גבוהים. עד לסוף העשור, ככה שאמזון עוד לא אמרה את המילה האחרונה שם, וזה לא שמ-27% הם פתאום יעטו לאחוז אחד או שניים, כן? זה ימשיך להיות מספרים דו-ספרתיים גבוהים לאורך כל השנים הקרובות, זה אחד הקטליסטים החזקים ביותר כשאתם שוקלים להיכנס למניית אמזון. ומבחינת פריים וידאו, שזה גם סוג של אחד מהשירותים שמקבלים לקוחות הפריים, הם כבר לאט לאט מתחילים להדביק את נטפליקס בכמות המשתמשים שיש להם. זה עוד עסק שאני בטוח שהם מפסידים עליו מלא כסף, ודרך אגב הם בחרו לתעד את גרמניה דווקא במונדיאל כתוכנית של All or Nothing, אני מניח שבסוף זה יהיה Nothing, אם הם יצליחו לייצר 3 פרקים מתוך כל הקמפיין השערורייתי של גרמניה זה יהיה טוב, אבל שם זה פחות או יותר נגמר. ואלה הנקודות המרכזיות, שוב העסק של אמזון הרבה יותר רחב ממה שדיברנו כאן, אבל זה פשוט יהיה סרטון בלי סוף, אז זה מה שהיה חשוב לי להגיד. ומבחינת ולואציה, אנחנו מדברים כרגע על שווי שוק של 960 מיליארד דולר, חברה מאוד גדולה, בין החברות הגדולות ביותר בעולם, הכנסות של 502 מיליארד דולר, ככה שאנחנו מקבלים מכפיל הכנסות שעומד על קצת פחות מ-2, והיסטורית זה נמוך ממכפיל ההכנסות של אמזון. בשלבים מסוימים, כמו שאתם יכולים לראות פה, המכפיל ההכנסות של אמזון עבר את ה-5 בשיא של הבועה של 2020-2021, היו מוכנים לשלם פי 5 להכנסות של אמזון, זה לא כזה מטורף, אבל תחשבו שאחוז מאוד קטן מתוך כל ההכנסה הזאת יורד בסוף לשורה התחתונה, ככה שזה קצת קשה לנתח את אמזון. מבחינת מכפיל רווח, בכלל, המכפיל כמעט לא אומר שום דבר, הוא מאוד מאוד תנודתי, לא אומר יותר מדי. ניסיתי לנרמל את המכפיל, אבל זה לא באמת אומר משהו. כלומר, השולי רווח עכשיו של אמזון הם עומדים על 2%. אם היינו לוקחים 10% של רווח, שמתישהו זה ריאלי שהם יגיעו לשם, בגלל שיש להם הרבה שירותים שהם יותר רווחיים, אבל שוב, זה ככה אמירה די באוויר. אני לא סגור על זה ממש. היינו מקבלים רווח של 60 מיליארד בשנה האחרונה, והיינו מקבלים מכפיל רווח של 16. אז קחו את זה בחשבון. אבל שוב, זו אמירה קצת, אין מאחורי יותר מדי בסיס, אבל דעתי אמזון מתומחרת בצורה סבירה. כדי לקבל תובנות יותר מעמיקות לגבי הוולואציה שלהם, אם אתם מתעניינים בזה, אז מה שצריך לעשות בתכלס, זה לקחת עסק, יש לאמזון 6 עסקים שונים, ולפרק את כל אחד, לתמחר אותו בצורה נפרדת, לסכום את כל העסקים, ואז לקבל תמונת מצב יותר איכותית לכמה העסק של אמזון אמור להיות שווה. בכל מקרה אני עכשיו לא במצב שאני אפתח פוזיציה חדשה, את הכסף שיש לי אני מעדיף לקחת אותו ולחזק את הפוזיציות המדממות הקיימות שיש לי, אבל אמזון בהחלט מניה שאני שוקל לקנות. מצד שני יש לי גם לא מעט חשיפה לתחום של האי-קומרס, לכן אני לא ממהר לעשות את זה, ושוב יש גם הרבה מאוד קטליסטים שליליים שיכולים למשוך את המניה עוד למטה, ככה שאני אמשיך לעקוב אחריה, אבל לא דחוף לי ממש לעשות צעד נוסף קדימה ולהשקיע בה, בטח שלא הרבה כסף.
ולאלה שכן מתלבטים, שימו לב שאמזון עשו ספליט בשנה האחרונה, ככה שאין לכם יותר את התירוץ הזה שאמזון שווה איזה 3,000-4,000 דולר למניה, המניה עכשיו באזור $100, הרבה יותר נגישה, ככה שקחו את הסרטון הזה ברצינות, תמשיכו ללמוד, ויכול להיות שיש פה באמת איזשהו משהו שלא שווה לדלג עליו. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, אל תשכחו לתת לייק, לשתף, להגיב, ותודה רבה שצפיתם, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, להתראות.